מתחילים. מכשיר תדר גבוה זה מכשיר שנועד לחיטוי. הוא מחטא את האור, אנחנו משתמשים בו אחרי ניקוזים, אחרי השלב של הניקוי העמוק. שמים לפני השימוש בתדר, שמים על האור אבקת פרופוליס לחיטוי. במכשיר, מדליקים את המכשיר, מחטאים אותו לפני ההדלקה עם אלכוהול 70%, ובמכשיר יש אלקטרודה זכוכית, שהתפקיד שלה, יש בה גז אציל שנקרא הליום. התפקיד של האלקטרודה זה להעביר את החשמל מהמכשיר אל הפנים של המטופלת. על ידי הקפצה של האלקטרודה על האור אנחנו משיגים זיקים חשמליים, כאשר הזיק החשמלי משמיד חיידקים בשתי צורות. קודם כל הוא נותן מכת חשמל לחיידקים, ואז כבר זה ממית חלק גדול מהחיידקים. דבר נוסף שעושה הניצוץ, הזיק החשמלי, הוא מייצר אוזון. הוא פשוט מפרק את החמצן שבגוף החיידק ובאוויר מסביב לאטומים בודדים, את ה-O2 לאטומים בודדים, ומחבר אותם בשלישיות, שזה גז אוזון, שהוא גז רעיל לחיידקים. הניצוץ החשמלי, הזיק שמייצר המכשיר, שמייצר את האלקטרודה, גם חודרת לתוך הזקיקים, משמידה שם את הנבגים, את הספורות של החיידקים. ובזה אנחנו מחטאים את האור. לחצה, בסדר? אלפן.